עובר פה במרכז בתל אביב, ברמת אביב, פתאום אני רואה פה עכשיו צעיף של חיפה. אולימפיאקוס צריכים לצפור אתכם היום, נכון? די, למה אתה? לא, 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 ככה, אתה רוצה לנו את העצמי. לא, לקלל. אין לחיפה, יש מכבי. נאור פה, אנחנו באמצע חידון. אנחנו באמצע חידון. נאור, תראה את החולצה, תראה את החולצה שלך, תיק. טוב, אתה. מה המספר של מאור לוי? 33. קל, אחי, תעלה רמה. נו. עומר, שים בקסה. תן את השקלקלים! רקד שמה, לא להפריע. נו. עכשיו שאלה, הנה, עלינו ברמה. אליש הלוי, לפני שהוא מן בחיפה, באיזה קבוצה הוא מן? בני סכנין. איך אתה יודע? קל, קל, אחי, אני אומר לך אנציקלופדיה פה של כדורגל. כן. עוד על חיפה אתה שואל אותי. זה מוכר בהוצאות שם? זה, כבר שחור, עומר, חושבר. קודם כל, מה כתוב בשלט מאחורה? בוא נראה, אתה יודע, אבל אל תסתכל. גו אימפולס, המעבדת סלולר מספר 1 בצפון תל אביב, אופן המרחץ, תבואו לבקר אותנו, כל אוהד ירוק מקבל הנחות. די, תגיד לי, קוראים לך שמש? שמש, אימפריה של גו אימפולס. מה אתה מבקים ושווק לי פה את הזה עכשיו? עכשיו על 40, אתה מקשיב מעלי מס? יופי. עכשיו, מי השחקן הכי שווה? אתה תגיד את זה! מי השחקן ה... תגיד את זה! רעשן מאחורה יהיה בשקט? חבר אותו. מי השחקן היחיד של חיפה שהפקיע נגד קבוצה גרמנית ושמה שלקה? מי הפקיע שם? לי ורד, בין הרגליים, ורד. תשובה סופית? ורד, ורד. בין הרגליים, נכון. בין הרגליים זה היה? אתה גם נתת לי עכשיו בין הרגליים. וואי, זכרתי זה ממש. טוב, בגלל שאתה גרוע, שאלת אקסטרה על 50. נתת אליפות עם אלישה, אין סיכוי שאתה יודע את זה. נו. מי היה מלך הבישולים של הקבוצה שם? בעונה האחרונה עם אלישה. רפאלוף שחקן העונה, מי היה מלך הבישולים שם? זה או יעניב, שכל החיים הוא מלך, או אותו דבר, ורד. ורד גם נתן עונה טובה, לדעתי עידן ורד. תשובה סופית? ורד. לא, לא, למה אמרת ורד? נו, כך, אוף. יש! זה ורד? תראה, ורד יש שחור, רק אצלנו ידעת לתת גולים. בשולים.